אלה תולדות נוח. נוח, איש הצדיק, תמים חיה בדורותיו, תהי אלוהים, תלך נוח. מילה תולדות, יש בה שני פירושים. יש מפרשנות תולדות ילדים. מילה תולדות, זה שם ילדים. יש תענה תולדות נוח, יש ילדים. בפסוק הבא, שלושה בנים, שם תחם ותיפת. וכן למה הפסוק אומר, נוח יש צדיק, תמים חיה? ראשי עונה, הוא הלב יזכרו, הוא סיפר בשפחו. אדם מזכיר מישהו, דרך אגב, אדם בזה, אדם צדיק, אדם טוב. פירוש אחר, עקר תולדותים של צדיקים, מעשים טובים. לא עקר שיבו ילדים גשמיים, שהם לא תמיד הולכים מדרך הטובה, אלא המעשים הטובים שלהם. כשהגענו למטה, הילד תולד יצחק בן אברהם, אותו דבר. אברהם הוליד יצחק. איפה הוא כתוב סיפר בשפחו? צריכים אין דבר, חכה. יעקב ועשיו המורים בפרשה. הגענו למטה יותר, אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. איפה כל הילדים שלו? אתה זוכר את הרכת יוסף, שאר הילדים לא מוזכרים. מוזכרים בהבלעה, אחים שלו, בני בלהה, בני זלפה. ראשי שם הגיע לפירוש המקובל היום. תולדות, הכוונה, היסטוריה שלו. יישוביהם גלגוליים עד שבאו לכלל יישוב. רשב"ם לכדו לא מקבל את זה, אבל לא מתקיף ישר את ראשי סבו. הוא קורא את אלה הפירושים שאמרו קדמונים, זה טעות וזה שיבוש, מילים חשוד מאוד שם. היום מדברים בתקיפות, אבל הפשט הנכון כמו ראשי. כל הפלפולים אינם יכולים להוציא את הפשט של המילה. איזה תולדות נוח, נוח יצדיק. תולדות יצחק, אברהם יצחק, יצחק 40 שנה. תולדות יעקב, זה תולדות יעקב, מה שקראנו. מגיל שהיה יוסף בן 17, וכולים וכולים. היום ככה אומרים, תולדות חכמי ישראל, תולדות עוד דבר פלוני. יחבא תולדות על היסטוריה, יש פסוק במשלי. כי לא תדע מה ילד יום. כל יום מוליד תולדות חדשות, כל יום יש חדשות. תולדות נוח, מה התולדות שלו, מה ההיסטוריה שלו? הוא היה איש צדיק. היה הולך המלוכים, הולדו שלושה בנים, הוא גם היה מבול. הכל בחיי תולדות נוח, זה פשוט פשוט. כמה שאדם מקשה, הרמב"ן גם כן בין מסכים לפירוש של רשב"ן, אבל אין מה לעשות, הפשט לא הפשט, זה הפשט. קרעי עד היום מקובל לדבר הזה. תולדות, אחר כתב ספר, תולדות הספרות העברית החדשה, לא, להבדיל. תולדות הרמב"ן, תולדות הרמב"ן, כלומר הילדים שלו, יש לו ילד אחד. תולדות, כבר התולדות. כל ההיסטוריה שלו, מיום שנולד עד יום, עד סוף ימי חייו. תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. יש פה שני תוארים, גם צדיק וגם תמים. למטה כתוב, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. מה שאומר על פי חז"ל, שאתה משבח בן אדם לפניו, אל תגיד לכל השבחים, זה קורא חנופה. היו מתרגלו בני אדם בחנופה יותר מדי, הגזימו, שאדם נפשו תמאס מרוב החנופה. פעם מישהו כתב, מכתב לרב אריה גמליאל, הוא דגאון גדול, מפורסם, סגן שר השיכון, אריה גמליאל יש לי את ה... הוא ראה את המעטבה, זרק אותו. הוא אמר, זה חנפן זה, זרק אותו. תכתו, מאופך, תלמד מהאשכנזים, שלא זורכים הרבה תוארים. כל מלא במחומה. פעם מישהו כתב, כתב לי אבא מאמריקה. הוא מכניס את הספרים של רבו של אבא. לכבוד, הרב, חולה, מסלח נזול. אחדש, אלה מכירו. אחר דרישה שלמה, אלה מכירו. איזה שפה זו. שיגעון זה. אחר דרישה שלמה, אלה מכירו. למה אני לא כתבתי לך תוארים הרבה? כי אני לא מכיר אותך. לפחות כמה מילים, הרג לפחות, הרג יכולה להתפרש, הרב גאון, רב גדול. מה חמסנות הזו? צריך אדם להיות מאוזן. לא ככה, לא אחד השני מכירו. ולא זו בלבד, לפשוט אותו מכתב בגר תביר, למטה כתוב חצי עמוד ביידיש, למישהו אחר, ככה חזר בו. אמר לי, מה אני אשלח את זה? כתוב על דברים ביידיש, זה לא יפה לשם. אה, לספרדים, אין דבר, שלח להם. בבא ענה לו, ענה לו, בערך אותו סגנון. לכבוד הרב אוכלה, הרב אוכלה, לא כתוב לו אחד השני מכירו. ויש כאלה ממטירים, שבחים, כל זיוף, כל בלוף. אל תעשי כך. אתה מדבר עם חברך, תגיד לו, אתה אדם טוב. אותך ראיתי, צדיק לפניי. כשהתורה מספרת עליו, לא על ידו, גם צדיק וגם תמים. זה פירוש ראשי וזה מוסר. שאדם לא ישבח יותר מדי, כי זה יהיה בעיניו לזרע. זה היה מספיק. ואלו דודו של מרן, רבי יצחק קארו, מביאים בשמו פירוש יפה מאוד. אומר, נדייק לשון פסוק.
בדור אותו, למדת כתוב בדור הזה. אמר סדיק, פרשו סדיק, ביושר, משא ומתן באמונה, מדבר בנחת ובריאות, מילה מילה, הן הן, לב לב. תאמין זה באמונה. יש אנשים שישרים כל כך, אבל הם לא מאמינים בכלום. אומרים שהמגרש אמר, אפיקורוסים רובם טובים, איך זה יכול להיות. אפיקורוסים באמונה. ולפחות בן אדם לחברו, אמרתי לך, אמרתי, כן, אני עומד מאחורי המילה שלי. יש אנשים בלו זה, בלו זה. היה פעם איזה ראש ממשלה אחד, בשנים רבות, שאמר, נכון שהבטחתי, אבל לא הבטחתי לך מה שהבטחתי. לא, הבטחתי, אבל לא הבטחתי לך הבטחה על הבטחה. אחרי שעשתי 10 הבטחות, אתה יכול להיות הבטחה 11. ויש ראש ממשלה, שהוא מבטיח וחותם, כמו לא, תראה, כבר הבטחת לנו, חתמת לנו, אמרה, אז מה? תעשי מזה מסגרת, מסגרת של גנב, של שקרן, של זייפן, מהרבה מן אדם. מילה שלך, מילה, מילה. אומרים בערבית, אמרת מילה, נתת את הסבר שלך. صديق אדם שהוא ישר, ותמים אדם שהוא מאמין, תמים תהיה משם אלוהיך. נוח היה לו שני דורות, הוא חי הרבה שנים, 950 שנה. הנה אחד שחי כמו חוס ומתושלח. אדם הראשון, 930. אחר הכולם פחות ממנו. עוד מתושלח שעבר את הגבול. 969 שנים. יש דעה שקיין חי 1200, אבל לא מפורש ולא מוכרח. אפשר לומר אחרת, לא כתוב שום דבר מזה. אבל נוח עבר את אדם הראשון להוגע למתושלח. 950 שנה. וחי בשני דורות של רשעים. הדור הראשון שחי איתו הוא דור המבון. מה היה דור המבון? גזלנים, חטפנים, רשעים, חולים נשים כל אשר בחרו. אתה אומר לך ארץ חמאס, לעומתם היה סדיק. סדיק לא לוקח פרוטה שאלה שלו. בדור השני דור הפלגה. דור הפלגה, דור של כפירה. הבה לבני לנו עיר ומגדל בראשו בשמיים. עשתי לנו שם ונפוץ על פני כל הארץ. מה זה בראשו בשמיים? הם חשבו, באו שוטים שבהם, כל הזמן מפרשים כל העולם בדרך הטבע, אבל כנראה הכדור הארץ אומנם מתחת השמיים, אבל יש משהו לא בנו טוב לגמרי. כשבנה השם את העולם, לא בנה אותו חזק, בנה אותו ככה, ככה, ככה. אחת ל-1656 שנים העולם התמוטט. בוא נעשה חשבון, ועוד 1,000 תרנו שנים, כמה זה יעלה? 3,312. זה קצת לפני חורבן בית ראשון. העולם התמוטט עוד פעם, מה נעשה לו? בוא נבנה לו מגדל, ושם נעשה שם מלט מתעל השמיים, שלא יש שם גשם חזק כזה כשהם הבול ירד, משהו אחר, תומי. אז זה הם כפירה. השומרים אמרו, נעלה לרקיע ונלחם בו. ככה אומרים בתפילה של יום כיפור, שחבר אותה יוסי בן יוסי. אתה חוננת העולם מראש, טעו בעושרם ובנו מגדל, ויאמרו לכון נעלה הרקיע, להילחם בו. מה זה להילחם בו? להילחם הקדוש ברוך הוא. משוגעים, מטורפים. הם היו יודעים שמכאן עד לכוכב הקרוב יותר אלינו, צריך לעבור 14 דורות, הלוך וחזור. איך עשו את זה? יודעים היום כמעט בדיוק 384,000 קילומטר עד לירח. 384,000 קילומטר, כמה אדם הולך ביום? נגיד 50 קילומטר, בסדר. תחלך זה ל-50, ותראה כמה ימים, כמה שנים, אז כתבו, זה יכול לעבור 7 דורות עד שיגיעו לירח, 7 דורות בחזרה. אתם תעלו לרקיע, איפה תעלו לרקיע? איפה הרקיע? תעלו לשם, תשרפו שם. מה תעלו? אבל ככה הם חשבו. אז זה היה מעשה של כפירה, מעשה של טיפשות, של בערות. לעומתם, לא היה תמים. מאמין באמונה שלמה. לכן למטה כתוב, צדיק לפני בדור הזה. לא כתוב תמים, כי מתי תמים זה בדור השני, בדור הפלגה. בדור הזה היית צדיק. בדור הבא, אתה תוכיח שאתה תמים. ואילו כאן כתוב בדור אותה, בשני הדורות. פירוש מאוד יפה של דודו של מרן. דודו של מרן זה שכתב שבספרד היו פעם לנחים תפילין בחול המועד, כך ראו מדרש הנעלם, שכתוב שאסור להניח תפילין בחול המועד. כתוב מילים חריפות מאוד, הפסיקו להניח בחול המועד. ולזו בלבד, שמרן הסכים לו, למרן מתחיל בסימן המדר בשחן ארוך, אסור להניח תפילין בשבת יום טוב. הגרא מעיר שמה, המקור מדרש הנעלם. למה? זה כתוב בגמרא. כתוב בגמרא שאומרים להניח תפילין בשבת יום טוב.
אלא שבגמרא לא כתוב שעשו. כתוב אין צורך. אלא שאם בעשוהם אות להיות על ידך, יעשו שבתות וימים טובים, שאם עשוהם אות, מה אתה מוסיף להם אות? איפה כתוב שעשו? לא רק שלא כתוב שעשו, לדעת ראשי תושו בסופר אחר לדביסה, דף תתווה, רואים אדם עושה להניח, איך הוא להניח? אבל זה מיותר. איך גם הרע נקודה שעשו? לקחת עם דרשן עליו. אם דרשן עליו אומר זה, על חולה מועד, שזה אסור בסור חמור, חלו חומר בשבת יום טוב. אז זה דודו שמרן, וסתם דרשן, אלא היה חכם פוסך, אומר בזמננו, ראו את זה, הפסיכו להניח. את האלוהים התהלך נוח? כן, עכשיו איזה זה פירוש? מה זה בדורותיו? ראש אומר, יש דור שם לשבח, יש דור שם לגנאי. תמיד אנחנו חושבים שהדעות חלוקות. אז שואלים, אם אפשר דור שם לשבח, שיפילו בדורותיו שם רשעים, הוא יסדיך. למה נפרש אותו לגנאי? הרי כתוב, בידן כולה, אדם לקיים זכות. משלך יש דרכים לדון אותו, תפרש אותו לקיים זכות. למה תפרש אותו לקיים חובה? אפשר לפרש לשבח. למה תפרש לגנאי? האמת היא שאין שום מחלוקת ביניהם. שניהם אומרים אותו דבר. בדורו של נוח הוא היה טוב ביותר. אם היה נוח בדורו של אברהם, לא היה חשוב באופן מיוחד. שהרבה כמו ויותר ממנו. ומדך, אפשר לעסוק על החומר. אם נוח בדור כזה שכולם רשעים הוא היה טוב, בדורו של אברהם היה מתעלה יותר. אז מבחינת המסוד כמו שהוא נוח, בדורו של אברהם הוא לא נחשב. כי כמו שהוא עכשיו, בימי אברהם, רומא, כמה נוח אגב בשוקה. אבל אם נדון, אם עכשיו אתה טוב, תהיה בסביבה של אברהם, תהיה טוב יותר, אז זה לשבח. אם כן, למעשה אין שם ספר. כולם יודעים שמנוח כמו שהוא, היה דורו של אברהם, היה פחות, היה הרבה כמוה. וכולם יודעים שמנוח בדורו של אברהם היה מתאמס, משתדל, היה מגיע למעלה גדולה יותר. שרח שאתה נמסע עם פושחים ואתה טוב. אתה מסע עם צדיקים, ודאי שאתה טוב יותר. השאלה שלהם, לשמה פסוך אמר בדורותה. פסוך בא לשבח אותו, בא לגנות אותו. חכם אחד סובר, צדיק תמים היה אפילו בדורותה. אפילו דורותה של רשעים, הוא היה צדיק. מה בדור אחר? חודשי כן שהיה צדיק יותר. השאלה אומר לא, לא עושים חודשי כן, היה צדיק יותר. היה שמה, כמו שהוא, רק בדורותה. בדור אחר לא נחשב צדיק, יש אלפי צדיקים כמו, לא נחשב תמים, הרבה תמימים כמו. הכוונה היא, פסוך שאמר בדורותיו, בא לשבח, הוא בא לומר פחות שבח. בדורותיו פרשו גם בדורותיו, פרשו רק בדורותיו. זה המחלוקת, אבל שני מודים שבדורו היה צדיק מאוד. ואם היה אדם כזה מאברהם כמו שהוא עכשיו, לא היה צדיק, לא נחשב אדם גדול, יש הרבה כמו. וכולם מודים. שאם נוח היה בדור של אברהם, הם מתאמס יותר, והיה מגיע לדרגה גבוהה. להפליג. תהי אלוקים תהלך נוח, פה נקודת התרופה. תהי אלוקים תהלך נוח, שהוא היה מסוגר. כמו שנאמר בחנוך, הוא התהלך חנוך תהי אלוקים, 300 שנה. אבל לא כאלה מסוגרים, כמו הנוצרים, הרשעים, עושים את עצמם, פרושים מן העולם. כומר, לא יכחשה. הם אלה שהם נכשלים כמותם. חיים, כל מיני דרכים, הקלקלות. ויתהלך חנוך, והיו לבנים ובנות. תורה מדגישה שאפשר להיות צדיק, וגם להביא ילדים. זה פירור בו, זה מסבע. אבל מה? חנוך לא השפיע על בני דורו. ככה נראה. ויתהלך חנוך, תהלוך. נוח אותו דבר. העובדה שלו השפיע, שאם היו עוד כמה צדיקים שהשפיע עליהן, בזמן שהיה בטבע, למה נוח לבד, אין לו מניין? אנחנו עושים את זמון, פסח הכל. זמון בשלושה. רשות חין, לברך שאכלנו משלו. אם נוח, היה לו כמה? היה לו עשרה, היה לו הרבה יותר. לעומת זה אברהם אבינו לא ככה, הוא לא יתהלך, הוא לא יסתגר. הוא הלך, הוא יקרא בשם שמיים מכריז, תדעו שיש בורא לעולם, תדעו שהעולם הזה לא בא לבד, לא בא ממפס, לא בא משגעון. המפס זה דמיוניים של משוגעים, רוצים לברוח מאחריות. אומרים, למה עשו לרסוח? כי אחר כך יתפסו אותך. למה עשו לגזור? כי אחר כך יתפסו אותך. אבל אם הבעלות אותך, תעשה מה שרסה. יכול מה שתוכל, מה שתוכל לבלע, לאכול, להשחית, להרות, למוס עשה. ואחר כך נתפסים, אוי לה. אבל אברהם היה אומר להם, תדעו לכם שיש בסוף, כי את כל מעשה יביא האלוקים ומשפט על כולנו.
ותורה מספר כל הדברים האלה לפני אברהם אבינו, מה אכפת לנו מהם? שתדע שהשם מזכיר ומעניש, ותדע שהוא לא מעניש מיד, לוקח כמה שנים עד שמעניש. דור המבון חיכה להם 1600 שנה, מאז אנוש שהחיל לעבור לעבור הזרה, עד שמנוח. זה סדומה אמורה, אותו דבר. קין, גם כן, שבעתיים יוקם, שבעה דורות, חיכה לו שבעה דורות. והיו לנוח שלושה בנים, את שם, את חם, את יפת. שם חי 600, וזה רמוז בשם שלו. שם ראשי תיבות 600. שם נולד 98 שנים לפני המבול. איך יודעים את זה? כתוב בסוף פרשה, שם בן 100 שנה, והיו לדת הרפחשד, שנתיים אחר המבול. המבול היה כשנוח היה בן 600. אז שנתיים אחר המבול, כשנוח היה בן 602, נולדנו נכד מהבן שלו שם, ושם היה בן 100. שמע מנה בזמן המבון, שם היה בן 98. אז למה כתוב בסוף בראשית, והיה נוח בן 500 שנה, והיה לנוח את שם, את חם ואת יפת? הרי בן 500 עד 600 זה 100. איפה הלכו שנתיים האלה? וכאן אתה לומד שלא שם הוא הגדול שבאחים, יפת הוא הגדול שבאחים. יפת נולד לנוח בגלל 500. חם נולד לנוח בגלל 501. שם נולד לו בגלל 502. אז בדיוק. בזמן המבול, שם היה בן 98. ולמה התורה מתחילה בשם? אם יפתו הגדול, בגלל ששם היה חכם שבאים, היה סדיק שבאים. הוא היה בן אדם שמינו יעשה אברהם אבינו, לכן מגיע לו כל טוב שבעולם. שם אנחנו יודעים כמה שנים חי. עליפת ורחם לא יודעים כלום. יש חשבון מדויק, בין כמה היה יעקב אבינו כאשר שם נפטר. היה בן 50 כשנפטר שם. וכמה היה אברהם אבינו כשנפטר נוח? אומר אבן עזרא, אברהם היה בן נוח כשנפטר נוח. זה אפשר לחשב. יש לנו כללים שכל אחד יכול לזכור אותם. אי אפשר לזכור על כל הפרטים הכתובים. זה הולד בן 105, זה בן 90 וכו'. אלא מהמבול, מהבריאה עד המבול, 1656 שנים. ואז נוח היה בן 600. כי נוח מתי נולד? נוח נולד 1056. כמה שנים חי אמרנו? 950. 2006. בשנת 2006 בריאת עולם, נוח נפטר. אברהם מתי נולד? 1948. ושיבדוק בפסוקים, אברהם אינו נולד בשנה שהמדינה שלנו נולדה. כן, אותו דבר. לא, אברהם נולד 1948 בריאת העולם. המדינה שלנו היא לא מונה לבריאת העולם, מונה למדינה לגויים. כי היא לא הלכה בדרך התורה. הולכת בדרך הגויים, קצת פעמים משהו, נישואים וגירושים, על פי הלכה, יש רבנים ויש משכורת ויש זה, אבל לא לגמרי. לכן, אותה שנה, זה לבריאת העולם, זה בין הגויים. אז אברהם נולד בין 1948, בשנת 1948, בשנת 2006, שנוח נפטר, אברהם היה בן 58. 1948 עוד 58, 2006. לכן אומר אבן עזרא, אברהם היה בן נוח כשנולד, כשנפטר נוח, כשמת נוח. עכשיו איך נדע מה עם שם? שם כך. אמר לו שם נולד 98 שנים לפני המבול. המבול היה בתרנו, תורי 98, נולד בתקנח, תו קוף נון חית, אלף תו קוף נון חית. מה שלא יזכור את זה, יזכור פטירת הגרה. הגרה נפטר ב-5,000 תקנח. ושם נולד 1,000 תקנח, 4,000 שנה מפרידים, לא הרבה, 4,000 שנה. עכשיו בשם אמרנו חי 600, שם ראשי תיבות 600. השם, אם תוסיף על 1,000 תקנח 600, צריך 2,000 קוף נון חית. נזכור את זה. שם נפטר בשנת 2,000 קוף נון חית. עכשיו נחזור לאברהם. אברהם נולד 1948. יצחק נולד 100 שנה אחר כך, 2,048. ויצחק כשנולד יעקב היה בן 60, אז 2,048 ועוד 60, 2,108, שנאמר, ויעמידה ליעקב לחוק, 2,000 חוק. בשנים 2,000 קנח, יעקב היה בן 50, וסבא של סבא של סבא שלו, שם, נפטר באותו שנה. כתוב באיזה מקום מתורסון בן בסוטה, כתוב שיעקב היה בן 60, כאשר נפטר שם. מי שהביא לי את זה, אמרתי לו, טעות, זה 50, לא כתוב 60,
טוב, בוא נבדוק. על כך מסרתי אחד החכמים מגיעים, סרך לומר בן 50, אז קל לזכור. כללים עקרים, נוח נולד 1056, המבול היה כשהיה בן 600 שנה, עושים סימן לזה, נוח היה בשמש, המבול ירד. מה זה בשמש? ראשית הוא בן 600 שנה, 1000 תרנו. 98 שנה לפני כן, אולי יותר נכון, 100 שנה לפני כן נולד לו יפת, אחר כך חם, אחר כך שם. שם נולד 98 לפני המבול, 1000 תקנח. שם חי 600 שנה, שם ראשי תיבות, 2000 חנך. אברהם נולד בשנת 1948 בריאת העולם, וכשהיה בן 58 נוח נפטר, זה הכלל של בני עזרא, אברהם היה בן נוח כשמת נוח. ושם, כשנפטר, יעקב היה בן 50. זה כללים של כל הפרשה. אתה רוצה לדעת פרטים, מתושלח כמה או למח כמה, תושלח ידוע מפורסם. הרמב״ם אומר, אם היה כל אדם שצריך ללמוד כל המלאכות, אפילו יחיד כשנות מתושלח, לא יספיק ללמוד כולם. אכן יש שם עשלון, אלה נגרים ואלה נפחים, אלה עושים לך, ואתה עליך רק לקבל את הדברים מוכנים, ותעסוק בדבר שאתה מעוניין בו, שאתה מוכשר בו, ככה זה. אבל הארץ הייתה מושחתת, תמלא חמאס, תמלא כל מיני דברים. שומר מושחתת בעניים של עריות, וחמאס בעניים של גזל. והיה לא קודם כל הארץ נמשחת, כי השחית כל בשר דרכון הארץ. ברא אותם עם חוכמה, עם דעת, ותנאים אריכות ימים כל כך, שכל אחד ימסור כל הניסיונות שלו לדור הבא. הרי לא היה כותבים, בספר בראשית, הפעם הוא כתוב, ויכתוב אברהם, מכתב ליצחק, יש מדרשים, סתר, מתנה, נתנים. כתיבה ממש לא הייתה. כתיבה התחילה מספר שמות. אז לכן, אם אדם ימות, הוא לא יכשר אחריו שום כתיבה, מה כל מה שבר ניסיונות, הולכים לאיבוד. צריך אדם לחיות עם הבן שלו, עם הנכד, ולמד אותם, עד שאחר יהיה ממוכשר ויבין. אחרי שהם נתנים אריכות ימים ושנים, אז מה הם עשו? שם שנים ארוכות, אין מה לעשות. היי, בואו נעשה כל מיני מעשים רעים. ואז הגיע העונש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.